ישיבת המקובלים אור הרשב"י, שלום. בעקבות התחלת בניית בית הרשב"י במירון, יופעל בימים אלו נתב שיחות מיוחד. להזכרת שמות במקרים דחופים, הקישו 1. ללקיחת חלק ולהשתתפות בבניית בית הרשב"י הקדוש במירון, הקישו 2. למשפחה של רשב"י, הקישו 3. להנהלת חשבונות, הקישו 4. להעברת שמות לתפילה, הקישו כעת 5. לתרומות להחזקת הפעילות, הקישו 6. ישיבת המקובלים אור הרשב"י, שלום. שלום, הלו? שלום, אפשר להעביר שמות לזיווג? תביא את המספר טלפון שלך. למה אני מתקשר? אני בכוונה רוצה באלמוניות. צדיק, אני צריכה, אתה תורם לנו? כן, כן. אז אני צריכה את הפרטים שלך. אוקיי. מה המספר טלפון? אני אגיד אולי אחרי זה, בסוף. אני לא רוצה לתת ישר בהתחלה. אז זה ההוראה של הרבנים. אני צריכה דבר ראשון להעלות את הפרטים שלך, לראות אותם מולי. אוקיי, ושאלה, ואם אני רוצה שתמצאו לי בן זוג, זה גם? זה גם עוזר? לא. למה? רוצה שתמצאו לי בן זוג ורוצה לתרום. צדיק, שיהיה לך יום טוב ובשורות טובות. דקה, לא מגיע לי חיים טובים, חיים מאושרים, אני רוצה שתמצאו לי בן זוג. הרשב"י לא היה דוחה אותי ככה. אתה תורם לנו? אני תורם, אבל שיזכירו את השם למציאת בן זוג, זה תנאי. למציאת זיווג אני יכולה להעביר, לא בן זוג. מציאת בן זוג. אני לא יכולה להעביר את התפילה הזו. למה? יש איזה רבי שיוכל להסביר לי את זה? דבר ראשון, תביא את המספר טלפון שלך. אני לא נותן אותו, רק בסוף. בכוונה, אני לא רוצה שחפש. אז אני לא יכולה. אני צריכה דבר ראשון שתביא את המספר טלפון שלך, שאני אעלה את הפרטים שלך. לא, את רוצה לתת את המספר טלפון למישהו שיתקשר אליי, בן זוג? לא. לא, ממש לא, אני צריכה להעלות את הפרטים שלך. לא, זה דווקא טוב, זה דווקא אני אשמח. לא, אני הסברתי לך. אני צריכה את הפרטים שלך, להעלות את הפרטים שלך פה במחשב כדי לראות אותך מולי. זה מה שאני צריכה. דבר ראשון. לראות אותי? אתם רוצים מספר ואז אתם מביאים אותי לשיחה עם מישהו? לא הבנתי. לא. אתה יודע לאן התקשרת? נו כן, לתרומות רשב"י. לאור הרשב"י. אתה יודע מה יש לנו? נו, ישיבה, ואני מוסר שמות, זה מה שרציתי, למסור שמות. חשבתי שכבר את רוצה לתת לי את הטלפון שלי למישהו, אולי יש לכם כבר זיווג לתת לי. לא, אז אני צריכה את הטלפון שלך, אני הסברתי לך את זה כבר פעמיים, אני צריכה את הטלפון שלך כדי להעלות את הפרטים שלך פה במחשב מולי. אז אתה רוצה להביא לי את הטלפון שלך כדי שאני אוכל לעזור לך או לא? טוב, לא, אבל רק תמצאי, הבנתי שאת רצית לתת את זה למישהו, לבן זוג אולי כבר. לא, אתה טועה, אתה חוזר על זה. לא, זה לא נכון. אני צריכה את המספר טלפון שלך כדי להעלות את הפרטים שלך במחשב לראות אותך. לא, אולי תתני לי את הטלפון של הבן זוג ואני אתקשר אליו. טוב, תהיה לך צדיק יום טוב. בסדר? אבל לא יהיה לי יום טוב אם לא תמצאו לי בן זוג. שיהיה לך בהצלחה כל האיש.